לפני כמה ימים חגגנו את ההילולה שלו, הרב בן ציון הבא שאול. איי, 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 קודש קודשים. היה איזה רב אחד לפניו שדרש, היה כנס רבנים. והרב שדרש החזיק ככה את הדף שלו ודרש ואמר, הגמרא במסכת סנהדרין, דף ק"ג, אומרת הגמרא שהיה, היה צועק, אומר, והאורחות צדיקים בשער הזריזות, היה אומר שככה, יו יו, היה קורה מהדף 45 דקות. הרב בן ציון הבא שאול הקודש קודשים, עלה לדרוש. עולה לדרוש, מהר לוקח את הדפים שלו, והוא קורא, הגמרא במסכת יבמות אומרת, היי רצה הקדוש ברוך הוא. והגמרא במסכת סוטה עמוד ממתד, ממתד עמוד בית, אומרת הגמרא. המשבק שלו, המשבק שלו קדש, הוא אומר, הוא סיים לדבר, הוא יצא, מחאו לו כפיים. הוא אומר, המשבק, הלכתי לקחת את הדפים שהוא קרא מהם את השיעור. הוא אומר, ראיתי דפים ריקים. אמר לו, רבנו, למה? אומר לו, מה נראה לך? שאול לפני יקרא, ואני אגיד בעל פה? אני אראה לכולם שהוא לא ידע ואני יודע? חס ושלום, אמר לו. איפה הדפים? פה. הוא אומר לו, מהר מהר שאף אחד לא ידע. אומר לו, זה קרה מהדף, ואני אבוא, יגיד להם גמרות בעל פה, מה אני גאוותן שרוח? עדיף למות מלחיות כך. מעלת הענווה היא מעלה שאומר הקדוש ברוך הוא, אין מעלה יפה ממנה. ומי שקיבל את התורה, היה ענב מכל האדם, כי רק בעלי ענווה מקבלים תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עם כיפה, עם זקן, עם ציצית, עם פאות ועם ספר ביד, ואתה מתגאה על אחרים, אני מקיא עליך, אני לא רוצה אותך, אתה לא שלי, אני שונא אותך, אני לא שונא אף אחד, אותך אני שונא, כי אתה חושב שמה שעכשיו הצלחת זה אתה הצלחת, אתה לא מבין שהצלחה ממני, ושאתה חושב שזה אתה, אתה לא שייך לי, אתה מפריד ביני ובינך, כי אתה חושב שאתה הצלחת, יא גאוותן שרוח. מי הוא מלך הכבוד? הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד. אתה רוצה לעשות כבוד למישהו? תעשה לי כבוד. אתה עושה כבוד לעצמך?